פעם בדירה, בכמו ברד, בצלובן. הגענו פה במקום דברים, הגענו קרוב לשמונה צוותים, כולל סולם רבעים. במקום הייתה שריפה ודאית, פעלנו בחילוץ פקודים לכיבוי השריפה. במקום פונו כ-25 פקודים על ידי לוחמי האש, ששישה מהם קיבלו טיפול על ידי מד"א, ואחת פונתה לבית החולים במצב קל. נתנו דגש על כיבוי השריפה לכיבוי סופי, עיבור אדירה מהעשן, סריקה מספר פעמים של כל המבנה וכל שלושת הכניסות. רק לאחר שבידינו שאכן כל הדיירים שלמים ובריאים ונמצאות בפינוי ואין עשן והשריפה הייתה סופית, דיברנו על שליטה וסיכוי סבירה. אני חייב לציין שהכבאים נתנו פה מאמץ מטורף, השקיעו פה את כל כולם, נתנו 150% לסיום האירוע בצורה הכי מהירה והכי בטוחה, וראיה לכך אין לנו לא פצועים ולא בכוחות הכיבוי ולא מהאזרחים.